שמעתם על סאונד הילינג, ריפוי בצליל. לא, נכון? אז הנה עכשיו איתנו פה לראיון פרטי ניצן פלג, הוא מחברת צלילי בראשית, הוא עוסק בדבר הזה, תחום מאוד מאוד מעניין. היי ניצן, מעניינים? מצוין, תודה. קודם בכלל היית בנקאי, נכון? כן, עוסק בבנקאות, אבל בגלל האהבה לאנשים ולמוזיקה ולביולוגיה ולפיזיקה, בסאונד הילינג הכל התחבר. עכשיו בוא נדבר על הסאונד הילינג, זה מקצוע ממקצועות הרפואה הארטילאיים הבלתי מוכחים, או שזה משהו שהוא מבוסס ביולוגית מחקרית וכו'? לא, הסאונד הילינג הוא מקצוע שהיום יש לו בסיס מדעי רחב ביותר, אוניברסיטאות מהגדולות בעולם, ברקלי, הרווארד, חוקרות אותו, הוא מיושם בחברות מאוד גדולות, בבתי חולים, חברת גוגל מיישמת אותו. תן לי את הרציונל שלו בשנייה, מה זה עושה? אני שומע צליל ומה קורה לי? כן, הצליל הוא בעצם, הכל מבוסס על המדע של תהודת תאים. ברגע שמגיע תדר, צליל שהוא בעצם תדר, הוא חודר לגוף, לתאים, למערכת העצבים, שבעצם מקושרת לכלל הגוף ומשפר תפקוד של עברי מטרה, של מערכות בכל הגוף. כלומר, יש פה שיפור, מה שנקרא בכפיפה אחת, שיפור של התפקוד הגופני והתפקוד הנפשי. אתה יכול שנייה להשמיע לי איזה כלי מה הוא עושה? נגיד הדבר הזה שמה? מה זה עושה? זה הווייב. ווייב. בין מעטפת של תדרים, לדוגמה, מסביב לראש או לכל איבר שמשתמשים בו. חוויה מוזרות. אתם לא יכולים לשמוע את זה, אבל זה עושה משהו. אוקיי. מי מגיע להתרפא ברפואת תדרים? למעשה, האוכלוסייה מבחינת גילאים, כמובן, זה מתאים לכל גיל. עם איזה תסמינים, עם איזה בעיות? עכשיו, מבחינת האוכלוסיות הטיפול, זה החל מאנשים שבעצם רוצים לשפר את ה-well-being שלהם, את איכות הבריאות הגופנית והרגשית נפשית שלהם, בלי בעיה ספציפית, זה כמובן מתאים. אנשים שסובלים מחרדה, דיכאון, לחץ, זה דבר שמטפל יפה מאוד. אנשים שסובלים מפוסט-טראומה. זה אחד הכלים, לא כלי יחיד, אבל אחד הכלים, ריפוי בתדרים, שבהחלט משפר את התפקוד של פוסט-טראומטיים, ואנשים שמגיעים עם בעיות רפואיות מסוימות. אני כמובן אומר תמיד שאני לא מתיימר להחליף טיפול תרופתי, אבל מה שכן, בהחלט לשפר את יכולת הריפוי של הגוף, ולשפר את הבריאות הכללית. נגיד, מה יותר כיף, להיות בנקאי או לטפל באנשים ברפואת תדרים? חד משמעית לטפל ברפואת תדרים, למרות שאני באופן אישי נהנה מכל אינטראקציה שירותית עם אנשים, אבל האהבה שלי, התשוקה לטפל באנשים, להועיל להם, לאפשר להם להגיע, לשדרג את הבריאות שלהם. אתה רואה שבאמת זה מועיל? זה הרבה יותר טוב. אתה רואה שזה מועיל? בוודאי. כלומר, אנשים שיוצאים ממני, אתה יודע, שכבר הביאו את חוות דעתם באתר שלי, אבל אנשים שיוצאים ממני יוצאים תמיד עם תחושת ריחוף. עכשיו, הריחוף הם לא יכולים, אין לי יכולת לקמת להם עד כמה יתאזן הצו הווגוס במהלך הטיפול, מה שכן, מגיעים למצב שבו גלי המוח מועטים לתדר תטא, שזה כמו התדר של מצב של מדיטציה עמוקה. ובדבר הזה יש תועלת לכל הגוף. שאני אבין, באים אליך לטיפול אחד, או שזה כמו שהולכים לפסיכולוג או לטיפול מתמשך של פעם בשבוע? באים ככל שרוצים. למעשה, מה שחשוב פה אצל כל אדם זה במה שנקרא תודעת ריפוי. מי שיש לו תודעת ריפוי וראייה פרואקטיבית, רצון פרואקטיבי לטפל בבריאות באופן רציף, יבוא מספר פעמים. לאיפה באים? איפה אתה נמצא? אני נמצא בראשון לציון. הסטודיו שלי הוא בעצם כל הסלון של הבית שלי, הפך לסטודיו. כמה זמן זה טיפול? טיפול נמשך כשעה. יש אפשרות להוסיף לטיפול דברים נוספים, כמו קריסטלים, אבנים חמות, אבל זה שדרוג של הטיפול כדי להפוך לעוד יותר כיף, אבל הטיפול הענייני הוא לא נועד רק לכיף.
למרות שקמים מרחפים, אלא נועד למטרת שיפור בריאות גופנית ובריאות נפשית. טוב, ניצן פלג, אני מאחל לך לרפא את העולם בתדריך. תודה רבה. תודה רבה לך. תודה רבה לך. Thank you.